סוחים דף פי דלת. אומרת המשנה, כל הנאכל בשור הגדול יאכל בגדי ערך וראשי כנפיים והסחוסים. מה הכוונה? ישנם חלקים כאלה בבהמה שבגדי הם נאכלים, זה עדיין רך. ככל שהגדי יגדל, אפילו שהוא יגדל ויהיה טייש, עדיין החלקים האלה יהיו רכים. אבל אילו זה היה עגל וזה יגדל ויגדל, כשזה יהיה שור זה כבר יתקשה. דבר כזה לא נאכל בפסח, זאת אומרת אי אפשר להיות מנוי עליו. אז זה התנאי, כל הנאכל בשור הגדול, זאת אומרת שור גדול שכבר כל מה שעתיד להיות קשה כבר נהיה קשה, והחלקים שנאכלים בו הם גם נאכלים בגדי הרך. וראשי כנפיים והסחוסים, מה הדוגמה של דבר שנאכל בשור הגדול ולכן הוא גם נאכל בגדי הרך? זה ראשי כנפיים והסחוסים. כנפיים, ראש הכנפיים, אומר רשי, ראש גף הכתף, וסחוסים זה כגון תנוך האוזן וסחוסי החזה והצלעות הקטנות שבסוף השדרה. למה זה נאכל בשור הגדול? הגמרא תגיד שזה נאכל בשור הגדול על ידי שליקה. רבי רומי שאל קושיה, תנן במשנה שלנו, כל הנאכל בשור הגדול יאכל בגדי הרך, ושאינו נאכל לא. אז לכאורה ראשי כנפיים והסחוסים שלא נאכלים ככה בשור הגדול לא נאכלים בגדי הרך, אי אפשר להיות מנוי עליהם בפסח. אי מסייפה, איך ממשיכה המשנה וחותמת ומסיימת? ראשי כנפיים והסחוסים הם נאכלים בגדי הרך, ואוהנה לא מתאכלה בשור הגדול. אומר רבי, אין ברירה, אנחנו נאלצים לומר שהמשנה בעצמה זה שתי תנאים, אלו תנאי ואוכי קטני, כל הנאכל בשור הגדול יאכל בגדי הרך, ולכן ראשי כנפיים וסחוסים לא נאכלים לא בגדי הרך. ויש אומרים אף ראשי כנפיים והסחוסים, אפילו שהם לא נאכלים בשור הגדול, הם נאכלים בגדי הרך. זה המהלך של רבי. רוב ואומר, מה הן קטני ואחי קטני? כל הנאכל בשור הגדול בשלוקו, לא ככה, על ידי שליקה, יאכל בגדי הרך בצלי. ומהם? איזה חלקים בשור הגדול נאכלים בקושי, אבל בסופו של דבר על ידי שליקה הם כן נאכלים? ראשי כנפיים והסחוסים. בכל אופן, מה שברור שהקטע האחרון של המשנה, ראשי כנפיים והסחוסים, זה בא לומר שהם חלקים שנאכלים בשור הגדול על ידי שליקה, לכן גם בגדי אפשר לאכול אותם. הוויכוח בין רבי לרוב, אם הקטע הראשון של המשנה חולק על הסוף, או שזה תנא אחד. תנא כבוסי דרובה, כל הנאכל בשור הגדול בשלוקו יאכל בגדי הרך בצלי. ומה הן? ראשי כנפיים והסחוסים. עוד דבר מוסיפה הברייתא, בגדין הרכים נידונים כבשר. עוד מעט נראה בזה ביור. יתמר גדין שסופן להקשות, בסופו של דבר הם יהיו קשים ככל שהכבש יגדל. רבי יוחנן אמר נמנין עליהן בפסח, ריש לקיש אמר אין נמנין עליהן בפסח. מה הוויכוח? רבי יוחנן אמר נמנין עליהן, בוא תרשתו אז לינן, עכשיו זה רך, זה ראוי לאכילה, אפשר להימנות על זה. ריש לקיש אמר אין נמנין עליהן, למה? כיוון שהם עתידים להיקשות בתר בסוף אז לינה. איס ואיריש לא כשני רבי יוחנן, כתוב במשנה, כל הנאכל בשור הגדול יאכל בגדי הרך, ומיין ראשי כנפיים והסחוסים הנאין. אבל גידין שסופן להקשות לא. אתה רואה לכאורה מפורש במשנה שמסתכלים על שם הסוף. אמר לא, לא נכון, תנא הנא והוא הדין להינך. ומה הסיבה? מה הנא מה איתה אימא?
למה הראשי כנפיים והסחוסים נחשבים שהם נאכלים דקו מסחלה בשור הגודל בשלוקו על ידי שליקה? הנוכנה ממתחלה בשור הגדול בשלוקו. אז לפי ההסבר הזה יוצא עכשיו שיטה חדשה. למה רבי יוחנן מתיר? לא כמו שהוא אמר מקודם שמסתכלים בשר אשתו, אלא בגלל שגם בסוף כשזה יהיה קשה על ידי שליקה זה יהיה נאכל. אז רבי יוחנן חזר בו מהסברה, ככה אומר אותו ספוט. אומרת הגמרא, אומר לי רבי ירמיה לרבי, כי עזרת לקמי לרבא בוהו, אתה הולך לפני רבא בוהו רמי לי, תשאל אותו, מי אמר רבי יוחנן גידין שסופר להקשות נמנין עליהם בפסח? אז מה יוצא שמה הוא סובר? על מבוסר אשתו אז לינה. איך יכול להיות? הרי במסכת חולין, או בוא הם מיני ריש, לא כשמי רבי יוחנן, אור הראש של עגל הרך, שהוא רך, מה הוא שיתמה? האם זה נקרא אוכל? כיוון שאפשר לאכול אותו בשליקה? אפילו שכשהוא יהיה גדול, זה כבר יהיה קשה ואי אפשר יהיה לאכול את זה. ואמר לו, אין מתמה, זה לא נחשב אוכל. על מבטר בסוף אז לינן. אמר לו, ענה לו רבא בוהו לרבי יבין, דרום אליך, מי שיקשה לך את הקושייה הזאת לוחש לקמחי. הוא לא בדק את הקמח שלו, אם זה חיטין או שזה פסולת. למה? הרי אנחנו יודעים שאוהוד הרבה רבי יוחנן לגבי דריש לוקיש. והוא אמר לו שם, כשריש לוקיש יקשה לו מאיזה משנה, אז הוא אמר לו, אל תקניתני שבלשון יחיד אני שונה אותה. אז שם בסוגיה מוכח שרבי יוחנן חזר בו מהדין הזה שאמר אצלנו שנמנין עליהם בפסח. אלא הוא מודה לריש לוקיש שמסתכלים בשר אחרי הסוף. ודבר שעתיד להיקשות, עכשיו הוא לא נחשב אוכל ולא מתמת ומסויכלין ולא נמנין עליו בפסח. השובר את העצם בפסח, איזה קורבן פסח שהוא טהור, הרי זה לוקח 40, הוא עובר עליו של עצם לא תשברו בו. אבל המותיר בטהור, מי שעובר על עליו של אותו תירו ממנו עד בוקר, הוא לא לוקח. ואותו דבר מי ששובר עצם של פסח שנטמע אינו לוקח את 40. בשלם הם הותיר בתאור, לא לוקל את עניה, לא תותירו ממנו עד בוקר. וממשיכה התורה ואומרת, ומה שנותר והנותר ממנו עד בוקר, באש תשרופו. אז היה לאו והיה עשה, ויש עשה. בא כתוב לי, תנעשה, אחר לא תעשה. לומר שאין לוקה, דברי רב יהודו. אין לוקים עליו שניתק לעשה. למה? א', התורה נותנת תקנה. מישהו עבר על הלאו, יש לו תקנה, יעשה את העשה. אז התקנה שלו זה בזה ולא במלכות. עוד סיבה אומר רשי, זה לא דומה ללאו של חסימה. בסוף המלכות כתוב לא תחסום שור בדישו. כל לאו שלא דומה ללאו הזה לא לוקים עליו. רבי יעקב אומר לא מן השם הוא זה, לא זה הסיבה, אלא משום דעה ולאי לאו שאין בו מעשה ואין לוקים עליו. אוקיי, אז מבינים למה המותיר בטהור לא לוקה, אבל אלא שובר בתומם מנולון. עונה הגמרא, דאמר קרוא ועצם לא תשברו בו. מה זה בו? זה בא ללמד בו בקשר, אבל לא בפסול. בפסול לא אמרנו את האיסור לשבור עצם. תונו רבונון ועצם לא תשברו בו, בו בקשר ולא בפסול. רבי אומר סברה אחרת, מקור אחר. כתוב בבית אחד יאכל ועצם לא תשברו בו. לומדים מכאן כל הראוי לאכילה יש בו משום שבירת עצם. יאכל ועצם תשברו בו, ושאין ראוי להכילה, למה שהוא, כי הוא תמה, אין בו משום שבירת עצם. מהי בעיניי ומה נפקימין אלה מייסה בין הדרשה של תנקמה שמיית פסול לבין הדרשה של רבי שמיית שלא ראוי להכילה? אז הגמרא תיתן פה שמונה אפשרויות. אומר רבי ירמיה, פסח הבו בתומו היא כבעיניי. אנחנו סוברים כמו אמן דאמר, תומו דחויו בציבור, זה פסול, זה תמה, אבל דחינו את האיסור של תומו. אז למען דומה כושר היי פוסול, יהיה מותר לשבור בו עצם. למען דומה רואי להכילה, כיוון שתומה דחויה ואיתרנו לאכול, הוא אינה מרואי להכילה, הוא אז אסור לשבור עצם. רבי יוסף אומר, כי היי גב נדקו לאן מאין בו משום שבירת העצם. והיי או פוסולו, סוף כל סוף זה תמה.
אלא מה נפקי מינה בין רבי לתנא קמא, אלא הייתה לו שאתה כושר ונפסל לי כבעיניי. בשר שהיה כשר ונפסל, למשל נויסה, או שנטמע אחר כך. למען דומר כושר או כושר הוא, הוא היה כשר, נעשו העבודות שלו בהכשר. למען דאמר רוי להכילה או אשתו לב ראוי להכילה הוא, לכן לא יהיה בו משום לא יסיש ברובוי. הבעיה אמר כל כאי גבנה כולל מאין בו משום שבירת העצר. מיתה מאשתו מי עשו פוסולו, אלא שבירת העצם היא בודיו מי כביניי. מה הכוונה? קורבן פסח שוחטים אותו ביום של י' ד' בין הארבעים, אבל לא אוכלים אותו עד ליל תדבר. אז ביום הזה שהוא כשר אבל עדיין לא ראוי לאכילה, למען דאמר כושר או כושר הוא, למען דאמר ראוי לאכילה השתולב בר אכילה הוא, אז יהיה מותר לשבור בו עצם. מיתווה רבי אומר שכשרוצים להימנות בני החבורה צריכים שכל אחד יהיה לו כזית בשר. מה הדין אחד שלא נשאר בשבילו בשר והוא רוצה להיות מנוי על המוח עצם? נמנין על מוח שבראש, על עצם של הראש, ואין נמנין על מוח שבקולית. קולית זה עצם שם מאחורה בסוף הבהמה, שהיא על כל הגובה של הבהמה, על כל העובי שלה. על מוח שבראש מייטיימר, למה לא למנות? הואיל ויכול לגוררו ולהוציאו, הוא יכול להוציא את המוח דרך החותם. ואיסר כדעת תוך שבירת העצם מבעוד יום שפיר דם, אם מותר לשבור את העצם לפני שהגיע הלילה, כי זה אסור באכילה. מה הבעיה? קולית נמי נתבר מבעוד יום ונפקי למוח דידי ונמנוע לי. שבור את הקולית לפני שמגיע הזמן איסור שבירת העצם ותוציא את המוח, ואפשר יהיה למנות על זה. אז מוכח שאסור לשבור את העצם מבעוד יום. אמר לך הבעיה, רגע, ולשיטתך או לתיימיך, משחשי חונמי יש אפשרות להוציא את המוח, איך? נייסי גומרתה, נביא גחלת וניחוסה לו, נניח את זה על העצם עד שהעצם תתחיל להישרף וניקלו, ואחרי זה יהיה חור בעצם ונפקי למוח דידי ונמנה עלי. מי אמר שמותר לשרוף עצם אפילו שלשבור עצור? דאותן יהיה אבל השורף בעצמות והמחתך בגידים אין בו משום שבירת העצם. אז למה אתה אומר שאין אופציה להוציא את המוח אלא מאיס לכל המימה? אבל יאמר משום פקה, אנחנו פוחדים שהוא יניח גחלת בצד אחד של העצם מרוב החום, בצד השני תתפוצץ ותשבר, אז הוא יעבור על שבירת עצם. רוב ואומר משום הפסד קוצ'י, למה? הוא יניח את הגחלת על העצם, אולי העצם תישרף, אבל אחר כך גם קצת מהמוח יישרף. דקו מפסיד לביודיים, דיל מאוכל נורה ממוח דידי מבויד, זהו. אז אם כן, גם לשיטתך אתה חייב להגיד שיש גזרה לא להוציא את המוח באופנים שאפשר. מבויד יום נאמה, אסרנו לפוצץ את העצם, את הקולית, גזירו מבויד יום, עוד משך השייכו. רב פופה אומר, כל קיאי גבנה, כולל מיש בו משום שבירת העצם, מייטיימה, בערב זה הרי, לאות מיכזה לאכילה. גם רבי מודה שיש משום שבירת עצם. אלא הוא נותן פירוש רבי. אלא בעבר שיצא מקצתו כמפלגה. עבר שקצת מהעבר יצא חוץ לירושלים, חוץ לחומה. אז מה שיצא פסול, מה שנשאר בפנים, מותר באכילה. אז מן דומר כושר, או העונה מכושר הוא. מה כשר? החלק הפנימי שנשאר בפנים, זה עצם כשר. זה בשר כשר. אז אסור לשבור את העצם. אבל מן דומר רואי לאכילה, זה החלק שיצא החוצה, ואתה רוצה עכשיו לשבור את העצם, נחלק אותו לשניים. העצם הזאת היא משמשת לבשר שלא רואי לאכילה. היי, לאו בר אכילה הוא. כדתניה, רבי שמואל, בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, עבר שיצא מקצתו ושברו, אין בו משום שבירת העצם, כי המקום שהוא שבר לא רואי לאכילה. אז זה תלוי במחלוקת רבי ורבונו. אפשר שסברי לרבי דאמר, לא, כל כי הגבנה דכולי עלמא, אין בו משום שבירת העצם. אפילו תנא קמא מודה,
דהי עבר פסולו. זה עבר פסול, נכון? נכון שיש בו קצת בשר כשר, אבל העבר כולו הוא עבר פסול. יש בו שם פסול. אלא שבירת העצם בינה היא כביניי. הוא לקח בשר, צלה אותו נע, לא גמר לצלות. מן דאמר כשר או כשר? הוא לא בשר פסול. מן דאמר ראוי לאכילה? אשתו אינו ראוי לאכילה. אז ממילא לא יהיה איסור לא לשבור עצם. אבל אנחנו מריץ רק אמר, כל כי הגבנה יש בו משום שבירת העצם. הייתה אימא? דרחוזי לאכילה עוד מעט, אמטבי לי ואוכי לי. אז מה היא כביניי? אלא שבירת העלייה היא כביניי. העלייה זה עצם בסוף חוט השדרה, שממנה יוצא את העלייה. למען דאמר כושר, הרי זה קורבן כשר הוא. למען דאמר ראוי להכיל, העלייה של הכבש, אינו ראוי להכילה, דעלייה לגבוה סלקה, מעלים אותה למזבח. אז אין בזה איסור שבירת עצם. רב אשי חולק ואומר, כל כך גם נוודאי אין בו משום שבירת העצם, דו ודאי אינו ראוי להכילה כלל. אלא עבר שאין עליו כזית בשר היא כביניי הוא. למען דאמר כשר או כשר הוא. למען דאמר ראוי לאכילה, אין כאן אכילה, והנה שיעור אכילה ולהיקה. רבי נבא ואומר תירוץ שמיני ואחרון, כל כי אגב נעלית בה משום שבירת העצם דבהנה שיעור אכילה. אלא עבר שאין עליו כזית בשר במקום זה, ויש עליו כזית בשר במקום אחר בצד השני של העצם, זה היא כביניי. למען דאמר כושר, הרי זה כל העבר הוא כושר הוא. למען דאמר אוי לאכילה, והנה שיעור אכילה במקום שביר עבר עולה. אומרת הגמרא, תניא מפורש כארבעה מתוך שמונת התירוצים האלה. לתניא רבי אומר, בבית אחד יאכל ועצם לא תשברו בו. אומר על זה רבי, על הכשר הוא חייב, ואינו חייב על הפסול. למה? כי הוא לא ראוי לאכילה. ועכשיו רבי נותן דוגמאות. הייתה לו שעת הכושר, ונפסל בשעת אכילה, אין בו משום שבירת עצם. כי כרגע הוא לא ראוי לאכילה. זה ממש כמו התירוץ של רבי יוסף. דוגמה שנייה. יש בו שיעור אכילה, יש בו משום שבירת עצם. אין בו שיעור אכילה, אין בו משום שבירת עצם. אז זה התירוץ הזה, או כמו התירוץ של רב הנה, או כמו התירוץ של רב אשי. שיש שיעור במאכילה במקום אחד, ופה אין. הראוי למזבח, אין בו משום שבירת העצם. זה כמו התירוץ של רב נחמן בר יצחק, שבעלייה אין שבירת עצם. אין איסור שבירת עצם. דוגמה אחרונה, בשעת אכילה, יש בו משום שבירת עצם. שלא בשעת אכילה, מה זה? לפני הלילה, ביום י' ד', אין בו משום שבירת עצם, זה בפורש כמו התירוץ של הבאי. יתמר עבר שאין עליו כזית בשר במקום זה, ויש עליו כזית בשר במקום אחר, שרבינה ורבשי נחלקו, אם בזה יש מחלוקת רבי ורבונו. אז עכשיו רבי יוחנן אומר, יש לוקיש נחלקים בדעת רבי. רבי יוחנן אמר, יש בו משום שבירת העצם, אפילו לרבי. כמה שבמקום אחד יש בו כזית בשר, אז הוא רואי להכילה. רבי שמעון לא כשאמר, אין בו משום שבירת עצם, כמה שבמקום שבירה, אין בשר. איסווי רבי יוחנן לרבי שמעון לא כש. ועצם לא תשברו בו, אומרת הברייתא, אחד עצם שיש עליו כזית בשר, ואחד עצם שאין עליו כזית בשר. מה הכוונה? מה אין עליו כזית בשר? אילי מדי אין עליו כזית בשר כלל, בכלל אין שום בשר. מה יש בו משום שבירת העצם? זה ודאי לא רואי להכילה. אין לו לאו, כך כוונת הברייתא. אורי כומר, אחד עצם שיש עליו כזית בשר במקום זה, ואחד שאין עליו כזית בשר במקום זה של השבירה, אלא יש עליו כזית בשר במקום אחר, בשניהם אין משום שבירת עצם. אז זה קושיה על ריש לוקיש. עונה ריש לוקיש ואומר, אומר לי לא יוכי כומר. אחד עצם שיש עליו כזית בשר מבחוץ, בשר. אחד שיש עליו כזית בשר מבפנים. מה הדוגמה? מוח בתוך העצם. זאת אומרת, שאין עליו כזית בשר מבחוץ, ויש עליו כזית בשר מבפנים, במקום שבירה, על שניהם עוברים משום לא תשברו בו. אבל באמת צריך במקום שבירה. וראיה לזה ואותניה. ועצם לא תשברו בו. אחד עצם שיש בו מוח,
שזה החידוש היותר גדול, ואחד עצם שאין בו מוח. הכוונה, ויש בו בשר מבחוץ. ומה אני מקיים לפי זה את הפסוק ואכלו את הבשר בלילה הזה? לכאורה, אם יש מצוות עשה לאכול בשר, אז צריכים לפתוח את העצם, לשבור אותה ולאכול את המוח. כי עשה של ואכלו את הבשר ידחה את הלא תעשה של עצם לא תשברו בו. לא. מה אני מקיים ואכלו את הבשר בלילה הזה? ובשר של גבי העצם. למה? מי אמר? זה הגמרא, הברייתא מיד שואלת. או אינו אלא בבשר שבתוך העצם, גם אותו יש מצווה לאכול. ומה אני מקיים? בעצם לא תשברו בו? בעצם שאין בו מוח, אבל בעצם שיש בו מוח שובר ואוכל. ואל תטמע, שהרי יבוא עשה של ואכלו את הבשר, וידחה את הלא תעשה שלא תשברו בו. עונה הברייתא, כשהוא אומר בפסח שני עוד פעם, ועצם לא תשברו בו. כשהוא אומר ועצם לא תשברו בו בפסח שני, מה זה מלמד? שאין תלמוד לומר, שהרי כבר נאמר, ככל חוקת הפסח יעשו אותו. אז אני כבר יודע שפסח שני צריך להיות כמו פסח ראשון, למה חזרנו והדגשנו עצם לא תשברו בו? ואומר, אחד עצם שיש בו מוח, אחד עצם שאין בו מוח, אסור לשבור אותו. אז אם כן, מה אני אקיים את ואכלו את הבשר? בבשר שעל העצם. טוב. אז לחורי, כאן משמע, שעצם שיש בו מוח, מבפנים, במקום שבירה, לא שוברים אותו. הבשר, המוח הזה, הוא מחשיב אותו כבשר. מיטבי. עבר שיצא מקצתו, כך כתוב במשנה בעמוד ב', מקצת העבר יצא חוץ לעיר, חוץ לירושלים. חותך, עד מקום, חותך את הבשר, עד מקום שמגיע לעצם. בעיקרון, אם זה היה בשר שקוטשים קל, אם היה לוקח קופיץ ושובר את העצם, את כל הבשר עם העצם חותך. אבל כאן שאסור בפסח לשבור עצם, מה הוא עושה? חותך עד מקום שמגיע לעצם וקולף את הבשר עד שמגיע לפרק שבין שתי עצמות, ואז ושם חותך ומפריד את הפסול ממה שנשאר בפנים בקשר. והיא אמרת עבר שאין עליו כזית בשר במקום זה, ויש עליו כזית בשר במקום אחר, אין בו משום שבירת העצם. למה לי דקולף עד שמגיע לפרק וחותך? נקלוף ביפורטה, ואז תחשוף חלק מהעצם שאין בו בשר, ושם נתברה. עונה הגמרא, הבא יאמר משום פקה, אולי אתה תיתן מכה פה, אבל זה יפצע את העצם במקום שיש בשר. רבי נאמר בקולית, שמה? זה עצם כזאת שיש בפנים מוח, אז לכן אפילו שתקלב את הבשר מבחוץ אתה עוד לא יכול לשבור את העצם, כיוון שיש בשר מבפנים שזה המוח. עד כאן דף פי דלת.